השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי! תשיב איתנו את ההופה, הופה, היי! כשאתה עצור כל כך, זה לדרך אל תשכח. תשיב איתנו את ההופה, הופה, היי! אני כל כך אוהב להסתובב ולטייב בכל מקום, בכל פינה שיש בארץ ישראל. כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר וכפר, ואז אני לוקח שיר אחד לדרך. הופה, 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 היי, תשיב איתנו את ההופה, הופה, היי, כשאתה עצור כל כך, זה לדרך אל תשכח, תשיב איתנו את ההופה, הופה, היי. אתם רואים את הדבר הזה? זה עובר במשפחה שלי דורות, שנים. אומרים שזה היה שייך לחוני המעגל. זה שהיה מוריד גשם. יש לנו קמי הזה עוד חלק אחד כחול. והאגדה מספרת שכשמחברים את שני החלקים, הכחול והאדום, אפשר להשפיע על מצב העננים. באמת. חסכן, תן קצת מים. חסכן! תן, תן. היחידי שלא לקח לגימה זה אני. תביא! הכיוון שבו תימצא המערה השלישית, זה הכיוון שבו יימצא הקמאה בבית מטופה. הוא מזרח, אתה יודע. הוא בדיוק, הוא יודע את הכיוון. לך על זה. הקמאה! הקמאה, את הכולית הקומה!
בואו, ידידים, ידידים! שלום, שלום. ידידים! פוסטו, פוסטו! אתם מאופאי! אנחנו מאופאי! החברה שלכם הקטנה היא שכחה אתכם בעוד רגע. איזה, תמסרו לה. הנה, הנה, תודה, תודה. אינטליגנטית מאוד! הנה, אינטליגנטית. בואו, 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 בואו. תודה רבה. אהלן, אסלן. אהלן. אהלן. אהלן, את כל הקומה. אני לא קטן. אתה לא קטן. אולי את לא מחברת את זה בסדר. זה לא מחברת בסדר, יגאל. כמו שאמרתי, כלום. רצנו כל הלילה במקום להיות בכנרת, וכלום. אני מההתחלה לא למדתי שיקרה משהו. אולי פעם זה עבד, מאיפה אתה יודע? נהננו, עשינו טיור. תנו לי עוד ניסיון אחד, אבל תאמינו. תאמינו מבפנים. אולי ככה. ידעתי, כלום. זמרים אותו כששיר כמעט נופל, אנחנו מרימים אותו כששיר לבד סוהר, אנחנו צוהלים איתו כי הוא נשאר חבר שלי והוא איתי תמיד כשאני רוקד איתו בוכה איתו שיר תמיד יהיה חבר שלי כששיר פתאום נולד אנחנו נולדים איתו כששיר פתאום לבד אנחנו מחבקים אותו כששיר קצת מאוהב אנחנו אוהבים אותו כששיר כל כך נלהב אנחנו נלהבים איתו כי הוא נשאר חבר שלי והוא איתי תמיד כשאני רוקד איתו בוכה איתו כי
שיר תמיד יהיה חבר שלי, כי הוא נשאר חבר שלי, והוא איתי תמיד כשאני רוקד איתו, בוחר איתו, כי שיר תמיד יהיה חבר שלי, כי שיר תמיד יהיה חבר שלי, שיר תמיד יהיה חבר שלי. אחר צהריים טובים, ילדי המים, ילדי מקורות, אנחנו נמצאים באתר אשכול, כאן מאחורינו האגם הזה, ממנו מגיעים המים לכל הבתים בארץ. יש דבר מאוד חשוב שהייתי רוצה לספר לכם. יגאל, בחייך. אולי תפסיק עכשיו לטחון מים? תן לו לדבר, זה נשמע מעניין. בסדר, אבל צריך לשיר עכשיו. דגים. מה דגים? אתה ידעת שהדגים אחראים על שמירת המים באגם. דגים שומרים על המים. יש להם תפקיד מאוד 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 חשוב. הם אחראים על ניקיון המים באגם ובתעלות שמובילות את המים. איפה אתה ממציא את הדברים האלה? תכף גם תגיד לי שהדגים, בזמן שמנקים, הם שרים. שרים. דגים לא יכולים לשיר, אבל אני מכיר אחת שיודעת גם לשיר, גם לעמוד מול הרוח, ואני מאוד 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 אוהב אותה, וקוראים לה גלי עטר. Let me
הגיטרי. יש לי שאלה, פררה. כן. אם אני ניגש לאחד הצינורות של מקורות וצועק משהו בקול רם, אתה רוצה להגיד לי שזה שומעים את זה בכל הבתים, בכל המדינה? שאלה טובה, אני לא יודע. אתה יודע מה, אתה ממש צינור. מה? למה שלא תפנה לצינורות המקובלים, מצלמה, קהל, ותגיד איתנו בקול רם וביחד, מתוך הצגת קישקשת. הצגת קישקשת! אתה רואה? זה לא קשה! מה אתה מתחבק כאן? גם אתה לא רוצה לעבור לדירה חדשה כמוני? אתה יודע מה? יש לי רעיון. למה שלא נתחבא לאבא ולאמא שלי שלא ימצאו אותי ושלא ייקחו אותי לדירה החדשה? מה אתה אומר? אבל אתם מבטיחים לא לגלות? מבטיחים? גור! גור, איפה אתה? אלן גור, איפה גור? היי, גור, מה העניינים? בסדר. שלום הילד. אלן. למה? הילד. מה אתה צוחק, גור? שום דבר, משום דבר. די, מה אתה מסתכל לשם? מה יש לך בקופסה? שום כלום, שום דבר. גור, אני אפתח. בבקשה, תפתחי. אני פותחת, גור. בבקשה. גור, אני פותחת. בבקשה. אני פותחת. בבקשה. מה זה? זהו קשקשת הקשקשן שמקשקש כל הזמן. אתה קשקשן שמקשקש כל הזמן. היי, זהו קשקשת, נכון? בבקשה. סתם בובת סמרטוטים, סמרטטה, לא קשקשת. לא, זה באמת, נכון? רגע, אז רגע. מה רגע? אז איך לא שמעתי שום דבר? כי את לא יודעת את חרוז, הקסם הסודי. נו, אז תלמד אותי. בבקשה, ביחד עם הילדים. ילדים, בואו נלמד את החרוז ביחד איתי, ו... טרללה, טרללי, החלום הוא רק שלי. עכשיו כולם ביחד, ו... טרללה, טרללי, החלום הוא רק שלי. בראבו, יופי. עכשיו אני רוצה הוכחה שחרוז הקסם הסודי פועל. זה למה ילד? מאיפה אתה מכיר את השם שלי? את לא זוכרת שנפגשנו במסיבה באמצע הלילה? במסיבה? באמצע הלילה? ליד העץ שבחצר, נו! מה הוא מקשקש? אמרתי לך, הילד, זהו קשקשת! זה אני! שוב בי ובי ובי, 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 שמן שם על העת שבחצר יש כל לילה מסיבה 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 מקום בונים בכל מקום בונים אם פעם פה צמחו פרחים היום צומחים שכנים תגיד שמעת על הצב לא מה קרה לצב הוא לא מצא מקום לבנות
שכונה אז עסק ביש, מחר עושים שם כביש. חושב שזה נפלא, תראו לאט לאט הארץ מתפתחת לה ומתכסה אספלט. בונים מקום רבי קומות, מלון בזנון חניון, הארץ מתפתחת לה וזה עולה מיליון. לאף אחד זה לא אכפת, כולם רצים היום, יו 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 יו. אני רוצה שממה קטנה, תפסיקו מה פתאום. או, הייתה גבעה שוחור, היה מקום לשתול, או שרו פעם ציפורים, עכשיו רק צופרים. אז מה עושות הציפורים? גרורים יונים ניצים, הם לא מצאו מקום לבנות, בנו על העצים. בכל מקום בונים, בונים, בכל מקום בונים. אם פעם פה צמחו פרחים, היום צומחים שכנים. בכל מקום בונים, בכל מקום בונים. אם פעם פה צמחו פרחים, היום צומחים שכנים. בכל מקום בונים, בכל מקום שכנים. בכל מקום בונים, בכל מקום בונים. אבי, אבי, כל כך בא לי לשאול... אתה יודע מי היה אשכול? מה זאת אומרת? כל אחד יודע מי היה אשכול. נו, אז תגיד, תגיד. מה אתה עושה לי חידון עכשיו? מה, אני לא יודע מי היה אשכול? אשכול היה זה, נו. נו, תגיד. זה, נו, זה שעם ה... נו. ראש הממשלה בשנת 67 במלחמת ששת הימים, אבי. מה אמרתי? יפה, יפה, פררה, אתה לא צריך להזמין מחר את ההורים בעשר. וואי, יפה. זה כמעט נכון. אשכול... ייסד את מקורות 10 שנים לפני קום המדינה. יגאל, תעצור כאן לפני שהילדים ישימו לנו ברז. אף ילד לא יעשה לנו שום ברז, כי אנחנו עומדים להזמין את האורחת הכל כך מיוחדת שלנו, שתשאיר לנו שהיא אחת כמו כולם. גלי... גלי... עטרי!
תאמינו לי, אני נשקתי את גלי עטרי. אנחנו נמצאים פה כבר שבוע, ואני רוצה להגיד לכם ילדות וילדים, שלמדתי כל כך הרבה, כמה שהאנשים פה עובדים כל כך קשה, בכדי שהמים יגיעו לבתים של, שלנו נקיים וטריים. אנחנו רוצים להודות לחברת מקורות על האירוח הנפלא, למונדי, שטיפל בנו כל כך יפה. מה זה? יין? לא, זה לא יין, זה מים ממאגר אשכול. תהיה אותו מיין, תאמין לי. ואנחנו רוצים להרים עכשיו כוסית, לכבוד חברת מקורות, לכבוד הכנרת, לכבוד הגשם, שלא יהיה חסר לנו מים וגשם כל השנה. אמן! לחיים! אנחנו רוצים להודות לגלי עטרי, לחני נחמיאס, לסיגי חזמה, לאדם זילברמן, לבני נדלר, לדרור טפליצקי, לג'ינג'י גולדברג, לדומדום שלנו! שירו איתנו בחזק, בואו!